שלום, אני שלומי מ-A סוכנות עפולה, ואני שמח להזמין אתכם לאירוע מכירות ענק. עם מבצעים, הנחות, הטבות ותנאי תשלום מעולים למותגים הכי טובים בשטח. באירוע גם יוצגו דגמי הטרקטורונים החדשים של CF מוטו, ה-1000XC וה-1000 Overland. תגיעו ותרוויחו, שלמו וקבלו את הכלים במקום. A סוכנות עפולה, יום שישי, ה-22 לשביעי, אחרות 5 עפולה.